הריחות, הטעמים והמראות הם אלה שמעניקים לחקלאים כל יום מחדש את הכוח להילחם, להתמודד ולהביט לקשיים בעיניים. שינויים במזג האוויר, מחסור במים, שמש עוצמתית או שמש חלשה הן רק חלק מהבעיות של הגידול החקלאי ושל החקלאי. Renewables, מהחברות הגדולות בעולם לאנרגיה מתחדשת, מובילה בימים אלה בישראל את מהפכת הדו-שימוש האגרי-וולטאי. האגרי-וולטאי זו טכנולוגיה חדשנית במותקנים פאנלים סולאריים מעל גידולים חקלאיים. בארץ לפחות יש יותר אור ממה שהצמח באמת צריך, ואת כל עודפי האור האלה אנחנו רוצים לקחת לטובת הפאנל, ובעצם להשיג פה מטרה כפולה. אחת, לייצר חשמל, אבל השנייה אפילו להקל על הצמח, כי תחשוב שבאמצע היום שחם לו, ונותנים לו פתאום קצת צל, אפילו אפשר לעזור לו. החקלאים זוכים להגנה על היבול מפני נזקי מזג אוויר ועודפי קרינה, מתנאים מיטביים לפוטוסינתזה, ממעקב רציף אחר ההתנהלות הפיזיולוגית של הצמח והסביבה, והפחתה משמעותית של שימוש במים. אנחנו אוספים את המידע הזה במשך מיליוני נקודות. כל אחר כך ייכנס למנועים של Machine Learning. אנחנו מחפשים לייצר פתרון הוליסטי שייתן מענה גם לצד האנרגטי וגם לצד החקלאי. אנחנו משקיעים בחקר הנושא ההצללה הדינמית. אנחנו מאמינים שזה הפתרון המושלם לפיצוח האתגר הזה, ואנחנו מחפשים את הדרך להטמיע אותו וליישם אותו בשטח. המהפכה מתחילה מיד עם התקנת המערכת. השימוש של EDF בטכנולוגיות ייחודיות מתקדמות ופורצות דרך תבטיח חיסכון בעלויות לצד הגדלת התפוקה ושיפור ניכר באיכות וכמות הגידולים. אנחנו מזמינים אתכם, החקלאים או התאגידים החקלאים ואת המשווקים ובתי האריזה, לבחון את הנושא האגרו-וולטאי כתחום שאתם יכולים להתערם ממנו ובעצם לנצל אותו לטובתכם. אנחנו מכניסים קונסטרוקציה לשטח וניתן יהיה להשתמש בה לצורך כל דבר שהחקלאים בעצם רק ירצו ויחלמו, ויש לנו את הגורמים שיעזרו בפיתוח הפתרונות האדפטיביים שאנחנו נתבקש על ידי השטח. היכולת שלנו לשלוט על עוצמת הקרינה בתוך הכרם מאפשר לנו פרודוקטיביות הרבה הרבה יותר גדולה. הזדמנות היא היכולת בפעם הראשונה לקחת ולהביא בזול חשמל לתוך הכרם, מה שיאפשר לנו לנצל רובוטים חשמליים. התוצאה של הפעולה הזאת זה ענבים שיש להם צבע טוב יותר, הרבה יותר אנטי-אוקסידנטים. זה שובר שוויון. אנחנו יכולים עכשיו ללכת לשטחים כמו שטחי מדבר ולהפוך אותם למקומות שבהם נוכל לייצר מזון לכל העולם. פה ניתנת לנו הזדמנות בעצם לייצר הקלה בעזרת הצללה, שגם תעבוד טוב למען הפאנל. אז זה win-win. תנו לנו את הזכות להאיר ולהפוך לכם את המחר לעתיד טוב יותר.